עורך דין ערבי מזרח ישראלי אמר בצורה הכי ברורה: בלילה הראשון בכלל לא ישנו, בתא היה חלון ודרכו שמענו בכי וצעקות של עצורים שהוכו על ידי הסוהרים. זה בדיוק אני מדברת. כאשר יש לגיטימציה אצל הפוליטיקאים לביצוע עינויים והתעללויות כמו שקורה בעולם עכשיו, כמו שצועקים שמוטב וטוב שיש מכות, ישבו פה חברי כנסת, לא התביישו באחת הוועדות, חבר הכנסת מלביצקי, כששואל אותו טיבי, זה בסדר להכניס מקל לרקטום של אסיר? הוא אומר לו, כן, אני בעד. זאת האווירה. אלה חברי הכנסת שלך. אנחנו נגד עינויים, אנחנו נגד הרג אזרחים, אנחנו נגד טרור, כולל הטרור של המתנחלים. אל תתנסה עליי, אל תחשוב שאתה תתיר את דמי. חבר הכנסת שקלים,